המשימה שאנחנו מקבלים זה לעצור חוליה של מחבלים שהם בעצם אחים מאותה משפחה שנמצאים בלב שכונת סג'איה. סג'איה, כבר אז זה היה מקום שידוע ככנסאות של מחבלים ולא היו נכנסים אליו יותר מדי. אנחנו יודעים להגיד שיש שם משפחה של בין שניים לשלושה ראשי חמאס. ידענו מראש שזו משפחה גדולה והיא מפוצלת לשתי בתים. יש את היעד של הצוות של אורן ויש את היעד של הצוות שלי, שפה אצלי לדעתי היה בין אחד לשני מבוקשים שאנו צריכים לעצור, ואצל אורן היה צריך להיות מבוקש אחד. הבנו שהתחבולה והרעיון המבצעי שצריך להיות כדי להצליח לסגור על, על החוליה הזאת לפני שהם מבינים מה קורה ומצליחים לברוח, זה על ידי כוח קטן שיודע להגיע בצורה מאוד מאוד מהירה. מתחילים לחצות את הגדר, התחלנו נסיעה מהירה מאוד, בסביבות בין 80 ל-100 קמ"ש. הפלסטינאים, על מנת לשבש את המבצעים הגדולים, הם על בסיס הציר הראשי, שמו ערימות של חול, וממש היה צריך לעשות איזשהו סללום כדי לעבור את, את המכשולים האלה. הכרנו את זה, 551 הכירו, ידענו את זה היטב. לג'יפ אחד שלפנינו, הנהג של 551 שנוסע חשוך, יש לו קצר, משהו שקורה לפעמים במכשירי ראיית לילה, מחשיך לו מתחת לעיניים, וזה זה כמו לנסוע עם עיניים עצמות. הוא נמצא בדיוק לפני המכשול כזה של ערימת חול, והוא פשוט נכנס בתוך ערימת חול. אנחנו, הרכב שלי נכנס ברכב שלפנינו, ויש תאונת שרשרת של שלושה, ארבעה רכבים שפשוט נתקעים אחד אחרי השני, ופתח אחד, המבצע פתאום נעצר. ובעצם נפגענו בפנים כמעט כולם. התאונה היא בעוצמה כזאת שאנחנו אפילו לא מצליחים לפתוח את הדלתות, ואי אפשר לצאת מאחורה מקדימה בגלל שהרכבים תקועים. ורק כשיצאתי החוצה הבנתי בעצם שכל הצוות שלי מושבת, חלק מהלוחמים פצועים. כל הרעיון של ההתנפלות, כל הרעיון של להגיע כוח מהיר לסגירה, בעצם נפגע, ובכל זאת בא המגד אומר, אנחנו ממשיכים. אני חייב להודות שבשנייה הראשונה אותי זה הפתיע מאוד. אמרו לנו, לא משנה מה קרה, נשלח לכם עוד רכבים, תתפסו שם רכבים של הכוחות מאחוריכם, ותראו שאתם ממשיכים להגיע ליעדים. אני זוכר שאז אמרתי לעצמי, וואלה, זה נקרא דבקות במשימה. הרכב שלי גם נתקע, הרכבים נתקעו, אבל אני הצלחתי לצאת. אמרתי למפקד הסיירת שאני הצלחתי לצאת מהתאונה, אני ממשיך קדימה. אני נכנס עם הצוות שלי שאני יודע שרוב הסיירת, ובכלל הכוח הגדול, נשאר מאחורה, במטרה, וזו הייתה המטרה, להגיע כמה שיותר מהר, ובעצם לקטר את המבנה, כדי שלא יהיו בריחות, לא יהיה ברחנים מהמבנה. ואם הם לא היו מגיעים? אין הם אצלנו. אנחנו יודעים להגיד, המשימה הראשונה, אני מקטר, ואני יודע שיגיעו, וגם אם לא יגיעו ברחבים, יגיעו ברגל. זה סיירת גולני. מגיע ליד, הסמל שלי, מיד פורק, ו... תופס מחסה סמוך לרכב. נפתחת עלינו אש מכיוון המבנה. רן מדווח שהוא קיבל רסיסים בעיניים, הסמל, והוא לא רואה שום דבר. זו הרגשה לא טובה. אתה מפקד הסיירת, אתה נמצא מאחור התקוע בין בניינים, אתה יודע שיש לך מפקץ וכוח שרץ קדימה, ואתה מבין שיש שם התקלות ויש שם פצועים, ואתה תקוע מאחורה. מארגנים לנו מאחורה כוח עם אמרים ממוגנים שנכנס, אנחנו משאירים את הרכבים, עולים על האמרים, ובאמת כמה דקות אחרי זה מצליחים להגיע. אני ממוקם, וכמו שחשבתי, הכוחות מגיעים. מיד פרקנו מהרכבים, תפסנו עמדות לחימה, היינו מאחורי מחסות, אני הייתי מול האיתור שלי. וברגע שסגירה מלאה, גם של צוות אביחי וגם הצוות שלי, מתחילים לעבוד על המבנה. ומתחיל נועל קריזה. מסביר להם שהמבנה סגור, שבאנו לעצור את החוליה ושלטובתם כדאי שהם יצאו החוצה, כולם עם ידיים מורמות. ואנחנו שומעים בכי ואנחנו מבינים שיש שם גם, ידענו שיש שם משפחה. הם אומרים לנו, כולנו שהידים, אף אחד לא יוצא החוצה. חשוב לנו לראות שמצד אחד אנחנו מפעילים עליהם לחץ, מצד שני אנחנו רוצים לוודא שהם לא, שהאזרחים לא נפגעים בתוך הדירה.
את המכת אש שאנחנו נותנים לכיוון הבית, זה לקירות ולאזורים שהם לא דרך חלונות ולמקומות שאנחנו מעריכים שמשם אף אחד לא יכול להיפגע בתוך הבית. גם אחרי המכת אש הזאת הם לא מוכנים להיכנע. אנחנו מגבירים את ציר הלחץ. אני תפסתי מחסה מאחורי עץ גדול, נזרק עליי רימון מתוך הבית, רימון שנפצעתי ממנו גם באוזניים וגם בכתף, עד היום יש לי רסיס בכתף. אני לא התפניתי, דיווחתי שנפצעתי קל ואני ממשיך הלאה. אנחנו כבר נכנסים לתוך הבוקר, לתוך היום, ואנחנו מבינים שאין ברירה וצריך להיכנס ללחימה בתוך המבנה עצמו. בעצם המשימה שקיבלתי מורכבת, כי אני צריך לחדור לתוך בית, שאני יודע שיש שם עדיין אזרחים וחפים מפשע, ומחבלים ביחד. זאת אומרת שאני לא יכול להיכנס ולראות בכל מי שנמצא על הבית, אני צריך להיכנס שם בירי סלקטיבי ולברור מי המחבל ומי האזרחים. פרצנו חור בקיר, נכנסנו לתוך המבנה. איך שגענו לגרם מדרגות, התחילו לרדת החוצה אנשים, ילדים, קצת מבוגרים, והוצאנו אותם מתוך המבנה. הבנו כמובן שכנראה המחבלים נשארו בפנים. אנחנו נכנסים למבנה בצורה נצורה, אבל עם איקון לירי. אנחנו יודעים להגיד שירו מתוך המבנה לאור זה שיש תרמילים, אבל אנחנו לא מזהים מחבל בתוך המבנה. ואני מדווח למפקד הסיירת, שהמבנה אחרי סריקה מלאה, נקי, ואנחנו כרגע מחפים מתוך המבנה למבנה הסמוך. תוך כדי שאני עולה לקומה הראשונה, נזרק רימון מהגרם למעלה לעבר הכוח. סרקנו בזריזות את הקומה הראשונה, ראינו שאין שם מחבלים, והבנו בעצם שיש מחבל ששולט בגרם למעלה, והוא מדי פעם יורה לכיווננו וזורק לעברנו רימונים. לקחתי את קפלן, שהיה מקלען חוד שלי, לוחם אמיץ בטירוף. עוד לא הספקתי לו להגיד, קפלן 2-3 עולים, לא סיימתי את השלוש, קפלן כבר פתח ריצה למעלה, רצתי אחריו. תוך כדי שהוא עולה בגרם, המחבל ירה עלינו, נכנס לו כדור לכתף ליד הצוואר, הוא נפל. אני הצלחתי להציץ ולראות שם מצרור. ואז ראיתי בעצם שהמחבל ממש ביצר את עצמו שם עם שקי פקל וחסם את כל הגישה אליו. לקחתי את קפלן וגררתי אותו בעצם למטה, התחלנו לטפל בו. ואז אמרתי למפקד היחידה שהוא מבוצר שם. אנחנו מחליטים רגע לצאת אחורה ולתת עוד מכת אש על המבנה. הצליח להגיע טנק ולפלס את הדרך בכל הזמן הזה שהיינו בהתקלות בפנים. הטנק ירה פגז לתוך הקומה השלישית. אנחנו חזרנו לגרם מדרגות, רצינו לבוא לראות מה קורה עם המחבל, ואז בעצם ראינו שכל הגרם מדרגות בין הקומה השנייה לשלישית בעצם קרס, ואי אפשר לעלות למעלה. אני מחליט שנלך למבנה שכן, ובעצם בגלל שהם כל כך צמודים, שם נוכל לעבור ממש מחלון לחלון למבנה שלנו ולסרוק אותו, לנקות אותו ולפגוע במחבלים מלמעלה למטה. נכנסתי לבית השני, זה בית שאני מבחינתי היה של משפחה רגילה, לא של מחבלים. ולכן נכנסנו אליו יחסית מהר בצורה, סרקנו, אבל יחסית בצורה מהירה. הם עולים בגרם מדרגות, אני עוד נמצא למטה. הגענו לדלת ראשונה, בעטתי בדלת, איך שאני ממש בועט בדלת, חטפנו צרור. הופתענו, צריך להגיד. אמרתי, לא ציפינו להילחם בתוך הבית הזה. אני שומע פתאום יריות. אני רואה לוחם שפשוט נופל מלמעלה למטה. קשני שעמד לידי, חטף כמה כדורים בקרמי ונפל ימינה למרפסת. אני חטפתי רסיס בירך ונפלתי שמאלה לכיוון המשך הגרם מדרגות. ממש תוך כדי שאני נופל ומתעשת, מחבל יוצא החוצה בריצה. אני נפגש איתו פנים מול פנים מופתעים אחד מהשני. ואני הורג אותו, יורה בו ממש מטווח קצר, הוא נופל במסדרון. אני זורק רימון פנימה לתוך החדר, רואה שם מחבל שמרים את הרימון והרימון מתפוצץ לו ביד. נכנסים לסריקה, מוודא ניטרול על המחבל הנוסף. הרגנו שם שני מחבלים,
שלא תכננו בכלל שהם יהיו שם ולא חשבנו שהם נמצאים שם. בשלב הזה הייתי גם עם רסיסים בירך ואיבדתי את השמיעה לגמרי. לא שמעתי בקשר, לא שמעתי את האנשים שסביבי שמדברים. צעקתי לחיילים שלי שאני לא שומע. אני זוכר שאני צועק לו והוא לא שומע, והבנתי שזה מאוד מאוד בעייתי. עכשיו אני לוקח את החוד שלו. אנחנו עוברים מהמבנה השכן לתוך היעד שלנו. נשאר לנו רק לסרוק את הקומה האחרונה, שזה בעצם המרפסת. אנחנו פותחים את הדלת, איך שאני מציץ לשמאל, אני רואה דמות מחבל שוכב על הרצפה, ואני מזהה אותו, עושה איזושהי תנועה מוזרה, אני מרגיש משהו פוגע בי, אני יורה ומנטרל אותו, ואני מסתכל בין הרגליים, אני רואה רימון. כנראה שחלק מהרימונים האלה היו רימונים מותרים, לא תקנים, וגם הוא לא התפוצץ, למזלי הרב. אנחנו משלימים את הסריקה של הגג, ובעצם אנחנו מבינים שהצלחנו לפגוע ולנטרל את כל החוליה. מבחינתי, הצוות שלי עמד במשימה. אנחנו הרגנו שלושה מחבלים. אמנם סיימנו את המבצע עם קשני וקפלן, שנפצעו בצורה בינונית, אבל חזרו מהר מאוד לקשירות, ועוד מספר פציעות קלות לשאר הצוות. אבל מבצע מאוד מאוד מורכב, שאני מאוד גאה שהצלחנו ועמדנו בו בצורה הזאת. הסיפור הזה של העמידה במשימה, החתירה למגע, גם אם משהו משתבש, ולעולם דברים משתבשים בקרב, לי זה היה משהו שהולך איתי מאז הרבה מאוד שנים. בגולני, בסיירת גולני, המשפט הזה של לכל מקום שנרצה, בכל דרך שנבחר, הוא משהו מאוד מאוד עמוק. וזה לא שאלה, ממשיכים.